שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, שלום גם לכוכבתנו כאן בערוץ אורנה ישר. אנחנו עושים איתך סדרת סרטונים קצרה כהכנה לחגיגות שנתיים להיווסדו של ערוץ טוב. אנחנו מזמינים אתכם להשיב על הסקר שהקישור שלו הוא כאן למטה, כדי שיהיה לנו על מה לדבר ביום צילומים החגיגי שאנחנו מכינים לכם כאן ביום חמישי הבא בעזרת השם. שורה של שאלות, שורה של סרטונים שאני עושה איתך אורנה כדי לדון בשאלות האלה ובתשובות שלהם. אז בואי ניתן כמה מילים לשקופית שלנו שעוסקת ביום השידורים המיוחד, ואז ננסה יחד איתך לנתח מהי תמונת הניצחון הרצויה במלחמה בעזה. סרטון קצר וניגש לשיחה. ערוץ טוב מציין שנתיים להקמתו במשדר מיוחד. מובילי הדעה של הערוץ בשיחות עומק על מנהיגות, יהדות, משפט, חינוך ועוד. הצצה למאחורי הקלעים ורעיונות חדשים שלא שמעתם עד כה, אפילו לא אצלנו. במשדר נדון בתוצאות סקר טוב הגדול. בסקר נחשוף את האמת לשאלות שאף אחד לא מעז לשאול. כל הפרטים במסדר המיוחד, יום חמישי הקרוב, 25 בינואר, בשעה 5. היכנסו לקישור מתחת הנגן ותעברו לסקר. עוד אנחנו שואלים את הצופים שלנו בסקר הזה, מהי תמונת הניצחון, וכהכנה לדיון בשאלה מהי תמונת הניצחון שלך, חשוב לי לשים משהו מאוד מאוד ברור על השולחן. ניצחון זה לא משהו שמודדים אותו בכמות המגפיים של הלוחמים בשטח, או בכמות ההרוגים המחבלים, או בכמות השטחים שכבשנו. ניצחון זה משהו שקורה בתודעה של האנשים. איך יודעים שיש ניצחון או הפסד? התשובה היא פשוט יודעים. כשההכרה בניצחון היא מוחלטת, זה אומר שהניצחון הוא מוחלט. ואז השאלה, מהי תמונת הניצחון בעינייך, בעיני שאר הצופים שישיבו על הסקר, היא בעצם מה האירוע שצריך לקרות שיגרום לך, אורנה ישר, להגיד וואלה, ניצחנו במלחמה הזו. ובכן, מה הוא, אורנה? זה מאוד ברור לי, ואני שמחה באמת לומר שאני זוכה לומר את הדברים, וגם המרואיינים שלנו בערוץ טוב זוכים לומר דברים שאולי היו נשמעים מאוד צורמים בערוצים אחרים, אז תודה גדולה מאוד על הבמה הזו שאפשר לומר בה את זה. ונהוג לומר שיש שתי מטרות מאוד ברורות, מיטוט חמאס, לפחות יכולות צבאיות באופן מוחלט, והשבת החטופים. בעיניי, תמונת הניצחון תהיה התיישבות אמיתית יהודית בעזה, כן. אני רוצה לראות יישוב יהודי, אני חושבת שאין זכות קיום למקום, לא לאנשים, עכשיו כל אלה שיצריכו שאני מבצעת רצח עם, אז לא. אין זכות קיום מבחינתי למקום הזה, הוא גם צריך לעבור איזו תקופה, של שממה של ממש, מבחינתי כמו מחנות השמדה שעומדים בדממה עד היום, אז לא לאורך כל כך הרבה שנים, אבל איזושהי תקופה שלא מתקיימים שם, שלא מתקיימת שם שגרה של אף אדם שלא צריך להיות שם, מבחינתי הם צריכים להגר מרצון בעידוד מאוד גדול שלנו, עם תמיכה בינלאומית שצריך לגייס לעניין הזה, ואני לא אומרת שזה פשוט, לא טרנספר, לא רצח עם, לא שום דבר כזה, הגירה מרצון ויישוב יהודי של ממש. צריך לומר טרנספר והגירה מרצון זה לא סתירה. אני לא אעשה כרגע את הדיון הסמנטי, אבל כן חשוב לי לומר משהו אחר בהקשר הזה. ממש בתחילת המלחמה אמר ראש הממשלה, אין דבר כזה, אנחנו לא הולכים לחזור לגוש קטיף, האפשרות הזו לא עומדת על הפרק. ומה שזה גרם לי לחשוב, אורנה, זה שהקלות שבה, כן הקוקייה שאנחנו נמצאים בו, שבה השמאל מסוגל לקחת דברים אלמנטריים ולהפוך אותם לטרלול משיחי קיצוני שאי אפשר בכלל לעלות על הדעת ולא צריך בכלל לנמק מדוע מתנגדים אליו, זה יכולת מופלאה. אז כשאת מדברת על תמונת ניצחון שהמשמעות שלה זה חזרה להתיישבות, אני נזכר בראש הממשלה שזמן מאוד קצר אחרי תחילת המלחמה אמר לחזור לגוש קטיף זה אפילו לא עומד על הפרק. והאמירה הזו שלו, אורנה, גרמה לי לחשוב על הקלות שבה השמאל מסוגל לקחת רעיונות אלמנטריים לחלוטין, ריאליסטים לחלוטין, ולהפוך אותם להזיה משיחית קיצונית מטורללת שלא צריך אפילו לנמק או להסביר למה מתנגדים לה. וזה פשוט מדהים, כי רק לפני 19 שנה, זה לא המון זמן מבחינה היסטורית, היינו בגוש קטיף, איך אפשר לקחת מציאות שהייתה כל כך ריאלית, כל כך ממשית, ולהפוך אותה פתאום לפנטסטית לחלוטין. עכשיו שימי לב למשהו נוסף בהקשר הזה. ביום ראשון השבוע אמר אלוף פיקוד העורף, שאנחנו לא נשאר הרבה זמן בעזה, משום שלצהל אין מספיק כוחות כדי להקצות למשימה הזו. וזאת אמירה בלתי נתפסת, משום שהיינו בכל רצועת עזה, רק לפני 19 שנה, וכמות הכוחות שנדרשה כדי להחזיק את רצועת עזה, כשהיה גוש קטיף, הייתה הרבה יותר נמוכה. ובאקלים הזה, לבוא ולהגיד לאזרחי ישראל, זה פתרון משיחי, קיצוני, מטורלל ולא ריאלי, זה בלתי נתפס.
קודם כל, כי אנשים מאמינים, כל העניין הזה עם המונח משיחי, כל כך הזוי בעיניי, איך שמקבלים אותו, אין שום דבר מטורלל, אנחנו מתפללים למשיח, זו אמונתנו, אני לא רואה בזה שום דבר מוזר, זה הפך להיות אקוויוולנטי למשהו הזוי, מטורף, מטורלל, אז לא, משיחי, זה יהודי מאמין, הוא משיחי. Yeah. לגבי היכולת הצבאית שלנו, אני חושבת שהיא ברורה מאוד, ואכן כמו שאמרת, עד לא מזמן, באמת בראייה של פרספקטיבה היסטורית, זה לא הרבה זמן היינו, ואנחנו יכולים לחלוטין, ולומר את הדברים האלה בתוך לחימה, כשאנחנו מול אויב שצריכים להתנהל, ואחר כך כל האמירות האלה על רשות פלסטינית שלא מקובלות עליי בכלל, אבל בכל אופן, לתת כבר על מגע של כסף את היום שאחרי, למי שאנחנו גם לא מעוניינים לראות שם, נראה לי כל כך לא חכם אסטרטגית גם, לא אומרים דברים כאלה כשעדיין מתנהלים הקרבות, זו גם הזיה מוחלטת. אבל כן, יישוב יהודי, עוד נשוב לשם, כמאמר השיר, לגמרי, זו תמונת הניצחון שלי. אז זאת תמונת הניצחון של האחרונה, ואני חייב להגיד שבמובן מסוים, לא מנוסה, במהות, זו גם תמונת הניצחון שלי, כל שאר החלופות פשוט לא מספיקות, אנחנו רוצים שהחטופים יחזרו, אנחנו רוצים למוטט את חמאס, אנחנו רוצים למגר את האיום הביטחוני בעזה, ואנחנו רוצים לתקוע כדור בראש של יחיא סינואר, כל הדברים האלה הם נדרים, אבל הם לא מספיקים כדי לבסס ניצחון. מה יהיה ניצחון? מה שהאויב שלנו תופס בתור הפסד, ומה שהאויב שלנו תופס בתור הפסד, הוא אך ורק תפיסת שטחים. כן. בדיוק. אז מעניין אותנו לדעת גם העמדה שלכם, צופים וצופות יקרים, ויש לכם את הדרך להביע אותה, כי כאן למטה מתחת למסך ישנו קישור לסקר שאנחנו עורכים לקראת יום השידורים המיוחד לציון שנתיים להיווסדו של ערוץ טוב. אז אורנה, תודה לך על השיחה הזו. תודה לך, זיו. ותודה גם לכם צופות וצופים יקרים, ותישארו איתנו לעוד תכנים בהקשר הזה, אבל לא לשכוח, ללחוץ למטה ולמלא את הסקר עד הפעם הבאה. תודה ולהתראות.